מבצע צוק איתן נמשך. צה"ל ממשיך לפעול בכל העוצמה כדי להשלים את יעדי המבצע. השבת השקט, השבת הביטחון לתקופה ממושכת לאזרחי ישראל, תוך פגיעה משמעותית בתשתיות הטרור. במקביל, כוחותינו משלימים בשעה זאת את פעולת הפגיעה והניטרול של מנהרות הטרור ברצועת עזה. עד כה הם נטרלו עשרות מנהרות. הפעולה פוגעת במערך אסטרטגי שהחמאס השקיע בו מאמץ אדיר במשך שנים. היכולת שהחמאס הכין בחפירת המנהרות הללו הייתה מאפשרת לו לחטוף ולרצוח אזרחים וחיילי צה"ל רבים על ידי תקיפה בו זמנית מהרבה מנהרות שחודרות לשטחנו. עד כה לחיילי צה"ל יש הישגים משמעותיים ביותר בלחימה. מתחילת המבצע כוחותינו תקפו והשמידו אלפי יעדי טרור, אלפי יעדים, מפקדות, מצבורי רקטות, מפעלי ייצור של רקטות, מרחבי שיגור, מאות רבות של מחבלים ועוד. החיילים שלנו מפגינים גבורה יוצאת דופן, אומץ לב שנתגלה במערכות המרשימות ביותר של צבא ההגנה לישראל, וגם במבצעים הנועזים ביותר שלו. מדובר כאן במערכה מורכבת, היא מתבצעת בשטח בנוי עם מנהרות, עם סוג חדש של חימושים, בחיכוך גבוה בתוך אוכלוסייה אזרחית. אני גאה בחיילים שלנו, במפקדים שלנו, שפועלים בצורה מופלאה במערכה המסובכת הזאת. הם נלחמים במסירות, בנחישות ובתחושת שליחות שאין למעלה ממנה. אני כואב עם המשפחות השכולות, ואני שולח להם את תנחומיי ואת תנחומי העם. הן הקריבו את היקר להם מכל. בניהם נפלו כדי להגן על מדינתנו, על ביתנו. ליבי ולב העם כולו עם כל אחת ואחת מהן. אני מדבר איתם, ואני מכיר את סבלם. מכאן אני מחזק את משפחתו של סגן משנה הדר גולדין, שנחטף אתמול. אני מבין ללב המשפחה. הדברים שלהם נגעו לליבי, ואני אשוחח איתם בהמשך הערב. מדינת ישראל תמשיך לעשות כל מאמץ כדי להשיב את בניה הנהדרים הביתה. אזרחי ישראל, החוסן שאתם מגלים מאפשר לכולנו לנהל את המערכה באופן שקול ואחראי כדי להשיג את מטרות המבצע. אני מודה לכם על הלכידות והאחדות ובייחוד בעת הזאת. שיתוף הפעולה ההדוק ביני, בין שר הביטחון והרמטכ"ל, הוא הדוק ומאפשר לנו תכנון מדויק של המערכה וביצוע מדויק שלה. בתחילת המבצע הבטחנו שנחזיר את השקט לתושבי ישראל, ואנחנו נמשיך לפעול עד שמטרה זו תושג. ייקח כמה זמן שידרש, יופעל כמה כוח שצריך. התמיכה הגבוהה של ארצות הברית ואירופה בצורך לפרק את ארגוני הטרור מנשקם, התמיכה הזאת היא הישג חשוב למדינת ישראל. היא תחזק את תביעתנו לקשר את שיקומה ופיתוחה של רצועת עזה בפירוזה מרקטות, ממנהרות ועוד. אני מבקש להבהיר שוב, אין לנו דבר נגד תושבי עזה שאינם מעורבים בטרור. להפך, אנחנו מצירים על כל אזרח ואזרח שנפגע בטעות. אנו מגייסים את המערכה הבינלאומית, את המערכת הבינלאומית,
לתמוך ביעד הזה של קישור השיקום והפיתוח של עזה לפירוזה. אבל לא פחות חשוב מזה, ובוודאי מפתיע רבים, אבל לא אותנו, הוא הקשר הייחודי שנוצר עם מדינות האזור. גם זה נכס חשוב מאוד למדינת ישראל. ועם שוך הקרבות ועם סיום המערכה, הדבר הזה יפתח בפנינו אפשרויות חדשות. ברגע זה ברור מה מתרחש כאן. החמאס מעוניין שתושבי עזה יסבלו ויפגעו מתוך מחשבה שהעולם יאשים את ישראל בסבלם. יש רבים בעולם שמבינים בדיוק מיהו החמאס. אותו ארגון שיחד עם קטר הבטיח למזכיר המדינה האמריקני ג'ון קרי ולמזכ"ל האו"ם באן קי מון הפסקת אש, הוא הוליך את שניהם שולל. אני מברך על האמירה הברורה והחדה של נשיא ארצות הברית אובמה, מזכיר המדינה קרי, שהטילו את האחריות הישירה להפרת הפסקת האש של החמאס, ועל דבריו של הנשיא אובמה אמש בזכותה של ישראל להגן על עצמה מפני רקטות ומנהרות. קולות דומים שמענו גם ממנהיגים חשובים אחרים בעולם. אבל לצערנו יש גם קולות שונים, אחרים. ולהם אני אומר, לטרור אין גבולות. היום הוא מאיים על מדינת ישראל. מחר הוא יאיים על המדינות שלכם. אנחנו את שלנו עושים מול התוקפנות הנפשעת של ארגוני הטרור כלפי אזרחינו וחיילינו. אבל מה תעשו אתם? האם תעמדו לצידה של ישראל, מדינה דמוקרטית ומוסרית הפועלת להגן על אזרחיה? או שתמשיכו לעמוד מנגד ולנקוט עמדה סלחנית מול ארגון טרור רצחני שפוגע בעמנו ומתאכזר לעמו שלו? אזרחי ישראל, צה"ל פועל וימשיך לפעול עד להשלמת משימתנו. אחר השלמת הפעולה נגד המנהרות, צה"ל יערך להמשך הפעולה שלנו לפי צורכי הביטחון ורק לפי צורכי הביטחון. עד שנשיג את היעד, השבת הביטחון לכם, אזרחי ישראל. שיהיה לכולנו שבוע טוב. שלום לכולם. בראשית דבריי אני מבקש למסור את תנחומיי למשפחות הנופלים ברצועת עזה ולאחל החלמה מהירה לפצועים במערכה שאין כל ספק בנוגע לנחיצותה וצדקתה. אנשי חמאס הם אלו שהפרו את הפסקת האש אתמול בבוקר, הפסקת אש שהובלה בידי ארצות הברית והאו"ם. הם אלו שהרגו את רב סרן בניה שראל וסמל ראשון ליאל גדעוני, זכרם לברכה, וחטפו את סגן משנה הדר גולדין. אני מבקש מכאן לחזק את ידיה של משפחת גולדין. אני מבקש גם לחזק את ידיה של משפחתו של לוחם גולני, סמל ראשון אורון שאול, זכרו לברכה, שמקום קבורתו לא נודע בעת הזו. אנחנו נמצאים לקראת השלמת משימת ההשמדה והנטרול של מנהרות הטרור ההתקפיות ברצועת עזה, ועד עתה מתבצעת עבודה מרשימה מאוד בידי מפקדי ולוחמי צה"ל. יש בפעולה הזו מורכבות לא פשוטה, המגובה במידע מודיעיני מצוין, וראוי לציין את הנחישות והדבקות במשימה של המפקדים והלוחמים. שילמנו מחיר כבד במהלך הטיפול במנהרות, טובי בנינו נפלו ונפגעו בקרבות למען מימוש המשימה החשובה הזו, הסרת האיום על יישובי עוטף עזה סמוכי הגדר. במקביל לטיפול במנהרות ממשיך צה"ל בפגיעה משמעותית בתשתיות טרור של חמאס וארגוני הטרור האחרים, בעיקר באמצעות תקיפות רבות עוצמה מהאוויר. שלא תהיינה טעויות. חמאס משלם מחיר כבד מאוד. בפעילות נחושה וחסרת פשרות אנו ממשיכים בהריסת תשתיות הייצור והטרור שלו, בהריגת מאות מחבלים,
בפגיעה באמצעי לחימה, משגרים ורקטות. רק הלילה השמיד צה"ל מתקן של האוניברסיטה האסלאמית בעזה, שם עסקו במסווה אקדמי בפיתוח חומרים כימיים של רקטות אשר משוגרות לעבר מדינת ישראל. אנו נחושים להמשיך ולהכות בחמאס, לא נתפשר על ביטחונם של אזרחי ישראל. במבצע הזה, גם אם הוא נמשך ימים ארוכים, חמאס בבעיה קשה מאוד במאזן שהוא עושה לעצמו. המאזן לרעת חמאס באופן ברור, הוא ימשיך ויחמיר ככל שיחלפו הימים. בזכות התמיכה שאנחנו מקבלים מכם אזרחי ישראל, ראוי שראשי חמאס ידעו כי נמשיך לתקוף בעוצמה את תשתיות הטרור בעזה בכל דרך שנמצא לנכון עד שיהיה שקט. ביקרתי היום באוגדת עזה, גם הפעם כמו בפעמים הקודמות, אני נפעם ממפקדי השדה וחיילי צה"ל בפיקודו של הרמטכ"ל רב אלוף בני גנץ, מפקד הפיקוד אלוף סמי תורג'מן, שנושאים על כתפיהם את משימת ההגנה על אזרחי ישראל. המפקדים והלוחמים, תומכי הלחימה, אנשי שירות הביטחון הכללי, חיילים וחיילות, גברים ונשים, סדיר, מילואים, מגלים מחויבות, נחישות ומקצועיות. הם פשוט עושים עבודה מצוינת. מודעים לסכנה, אך גם לגודל המשימה, פועלים חיילי צה"ל מתוך אמונה בצדקת המערכה. הם וגם אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שישובו השקט והביטחון לאזרחי ישראל. אין לנו אשליות באשר לחמאס. מדובר בארגון טרור רצחני שמשקר במצח נחושה פעם אחר פעם ומשתמש באזרחיו כבמגן אנושי. צר לנו על כל אזרח שנפגע. אחידות תושבי עזה שברצועה הקים חמאס מדינת טרור שיורה לעבר ישראל מבתי חולים, בתי ספר, מרפאות ומסגדים. במקומות בהם נמצא חמאס יש טרור, ואנו נכה בטרור הזה במלוא העוצמה, בלי פשרות. המערכה הזו מנוהלת באחריות ובשיקול דעת, בהובלת ראש הממשלה ומתוך ראיית התמונה הכוללת, כולל זו בזירה הבינלאומית. חשוב שתדעו אזרחי ישראל כי אנו עושים לילות כימים כדי להשיב את השקט והביטחון, וכך גם יהיה. בעת הזו חובה לנהוג בתבונה, באורך רוח ומתוך הבנת גודל האחריות שעל כתפינו.